שלום לכולם, ברוכים הבאים לקליבר 3 כאן בישראל, לי קוראים שרון גת, והיום אני הולך להציג בפניכם נשק חדש, חדש, חדש שהגיע פה לישראל, מבית ספרינגפילד, הספרינגפילד אשלון. קודם כל, מבחינת מימדים ולמה האקדח הזה נועד, מדובר פה באקדח ממש חדש, מודרני, שמקביל, בוא נגיד זה אקדחי פול סייז, מקביל לגלוק 17, בוא נראה רגע את הגודל שלהם, זה גלוק 17, זה הספרינגפילד אשלון, שימו לב, ממש אותו אורך, ובידית אחיזה, אותו אורך גם בידית אחיזה, גם ברוחב כמעט זהה לגמרי. אז זה בנוגע לגלוק 17, אם אתם רוצים אותו לעומת גלוק 19, שימו לב, הקנה שלו יותר ארוך, הידית אחיזה שלו יותר ארוכה, קצת יותר רחב, זה דבר ראשון. מבחינת האחיזה, מאוד מאוד נוח לאחיזה, לפחות לי, זה עניין אינדיבידואלי, אבל מאוד נוח לאחיזה. יש לו יתרון נוסף, שימו לב, הוא מגיע עם שתי מחסניות. שתי המחסניות האלה יכולות להיות או מחסניות של 17 כדור, ואז הן מגיעות באותו גובה של הידית, או אפשר להרכיב מחסניות של 20 כדור, שגם זה מגיע בתוך הערכה, וה-17 כדור הופכים ל-20 כדור עם מעריך, ואז זה קצת יותר ארוך מהידית, אבל תחשבו מה זה אקדח עם 20 כדורים, או 17 כדורים כמחסנית סטנדרט. אגב, הוא מגיע עם ערכה להחלפת, לעיבוי הידית אחיזה למי שקוראים. עכשיו, בואו נדבר על עוד יתרונות שיש באקדח הזה. קודם כל, כמו שספרינגפילד יודעים לעשות, כוונת יודות עם כוונת קדמית זוהרת, מאוד נוח לכוון ולתפוס כוונת בלילה וביום. מערכת הדק מאוד מאוד רכה ונוחה. מגיע כבר כנשק מוס עם הכנה לכוונות אופטיות. המשקל שלו 680 גרם, האורך שלו 8 אינץ' והגובה שלו 5.5 אינץ', כמו שאמרנו, מאוד מאוד דומה לאקדח גלוק 17. אממה, הרבה מאוד שיפורים מעל הגלוק 17. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לבצע ירי עם האקדח הזה ולבחון אותו בירי, ואז אני אגיד לכם את חוות דעתי. אוקיי, אז ירינו באקדח. באמת, אקדח מאוד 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 נוח לירי. ההדק שלו מההדקים היותר טובים שיריתי בהם. ממש, לא צריך להחליף את ההדק, לא צריך לשפר אותו. פשוט אקדח נוח בצורה בלתי רגילה. האחיזה שלו הייתה לי מאוד מאוד נוחה. גם הרוחב שלו וגם האורך שלו וגם החומר שממנו הוא עשוי. שוב, מה שהכי אהבתי פה זה ההדק, שהיה פשוט הדק, לא נתקלתי עוד בהדק כזה באקדח חדש. המערכת כוונות שלו, הכוונת יודות עם הכוונת הזוהרת הקדמית, עזרה לי מאוד לתפוס כוונת קדמית. בקיצור, יופי של אקדח, סדרה חדשה של ספרינגפילד, הספרינגפילד אשלון. נתראה בקליבר 3.